תודה רבה לרב גליקמן על דבריו הנעים בנושא שהוא נושא מאוד מאוד אקטואלי. אני אתכבד להזמין את הרב פרופסור נחום ברקובר לעשות דברים בנושא עיכוב קריאה והשלכותיה לימינו. הרב פרופסור נחום ברקובר הוא מומחה בחקר המשפט העברי, מן המומחים הגדולים שקמו לעם ישראל לדורותיו. הוא שימש בעבר כמשנה ליועץ המשפטי לממשלה, ואני מתכבד להזמין אותו לעשות דבריו. למרות שההלכה אומרת אין שואלים אותו מיד בכניסתו, אבל כיוון שזמנו כנראה יקר מאוד והזמן זה שווה כסף, אני מניח שהוא מסכים לכך. שלום רב, ראשית ברכות לרב רוסי על היוזמה והביצוע של ההתכנסות למשפט התורה. כל זה מוביל למטרה אחת חשובה ביותר, והוא שמדינת ישראל תהיה מדינה יהודית לא רק בכותרת ולא רק כפי שמופיע בחוק היסוד שהיא מדינה יהודית, אלא בפועל תהיה מדינה יהודית. כדי שתהיה מדינה יהודית, ראשית חוכמה, דבר ראשון הוא כמובן שמשפט התורה הוא יהיה המשפט של מדינת ישראל, כפי שראוי שכך במדינה יהודית יהיה הדבר. הנושא שבחר הרב הרוסי שיהיה במוקד הדיונים וההתכנסות הזו היא בעניין זכות ההפגנה, זכות הבעת הדעה, חופש הדיבור, חופש הדעה, חופש המחשבה, שהם עיקרי יסודות הדת אצלנו, מיסודות המשפט שלנו. ריבוי הדעות, הזכות להשמיע את הדעות גם כשאינן מקובלות, כך מיוסד כל התלמוד על משא ומתן, וכך הוא במיוחד בעם היהודי שמתקבצים בו כל הדעות כולן. הרב קוק מסביר מדוע ריבוי הדעות בעם ישראל יותר מאשר ריבוי הדעות בעמים אחרים, משום שבעם ישראל התכנסו כל הכוחות העצורים באנושות, נצטברו בעם ישראל. אפשר להגיד, הצרפתים חושבים כך, היוונים חושבים כך, הרוסים חושבים כך, בעם ישראל יש כל הדעות כולן. וממילא, כיוון שבעם ישראל יש כל הדעות כולן, ממילא גם ריבוי הדעות מצאו יותר אצלנו מאשר, הרי ידועה אמרה ששני יהודים שלוש דעות. זה לא אמרה באלמה, זה דברים משום שבאמת כל הדעות לכולם, כולם יש בהם ועם ישראל ביטוי בריכוז הזה. הייתי אומר, זה דומה למה שנאמר שהאדם הראשון מכל העולם הוצבר אפרו, זה בעניין הפיזי, שהוא האישיות שלו באופן פיזי הוא מכל העולם, כלומר יש בו את כל התכונות הארציות. ככה במובן הרוח, הרב קוק לא אומר את המילה הזאת, אבל הייתי אומר זה מתקשר. גם בעולם הרוח, בעם ישראל יש הצטברות של כל ה... יש כאלה שרוצים להגיד שגם בארץ ישראל ישנה הסגולה הזו. ובממדים קטנים הכל, יש פה שוויץ ויש פה אמריקה ויש פה המפלים ויש פה הכל... בממדים קטנים, אבל יש הכל הצטברות של אורייתא, עם ישראל, קודש בריך הוא כל אחד. העניין הזה של זכות ההפגנה, או יותר ישיר לעניין הנושא שאנחנו רוצים לעיין בו היום במקורות, אני לא יודע אם ימצאו לכם, אני מצאתי דף של מקורות, יכול להיות שזה רק לרב חדמילטא, כדי ש... לזרז אותי שאני אכין את המקורות, אבל לא שהתכוונו להמציא לכם את זה. אז נלמד, תאמינו לי שמה שאני קורא, כך כתוב. בכל אופן, הנושא שאני רוצה לדבר בו, בעניין של עיכוב תפילה, או עיכוב קריאת התורה, כאמצעי לחץ, לשנות את דברים. הדבר נראה מוזר, אבל כבר היה... לא לעולמים, אבל כבר היה כבר כאלף שנים מנהג כזה, והמנהג הזה בא לידי ביטוי בכמה וכמה מן המקורות שחלק מהם נזכיר כאן, ויש כאלה שרוצים לתלות זאת גם בתלמוד ירושלמי, בסיפור שמובא שם
לעניין זה. לי זכור אישית שהיה פעם עניין כזה של עיכוב תפילה, והיה זה כשרבי אליעזר אלינר מיקרי הדעת שבירושלים בא לבית כנסת הגדול, לא לבית כנסת הגדול, אז עוד לא היה קיים, אני חושב לבית כנסת רננים זה היה, בבית הכנסת הגדול, לא איך זה נקרא, בחל שלמה. ושם התפלל השר חיים משה שפירא זיכרונו לברכה, שהיה שר הפנים, והוא נתן ביום שישי, זה היה אני חושב צו להסגרת יהודי שהיה חשוד כעבריין, כלומר שהיה צו הסגרה נגדו, והוא אישר והוא בא למחות בבית הכנסת ועיכב תפילה על המעשה הזה שצריך לשנות את ההחלטה שהחליט שר הפנים בנושא הזה. זה מה שזכור לי, יכול להיות שלכם זכורים עוד מקרים כאלה של עיכוב תפילה. בכל אופן היו כבר דברים כאלה לפי המקורות, כבר כפי שאמרתי במיוחד באשכנז, ולאחרונה פרסם פרופסור מנחם בן ששון שהוא בקיא בגניזה הקהירית, ומשם ביקש לאשש את לסתור את ההנחה הקדומה שרק באשכנז היה דבר כזה, והוא מוכיח שגם בארצות בבבל, בארצות ספרד גם היה, בקהילות ספרד גם היה מקובל הצעד הזה, צעד שנראה מוזר אבל שהיה קיים. והדיונים שדנו בהם הם כפי שתראו היו שאלות לא על עצם זכות ההפגנה אלא על התוצאות שנגררות מכך שמעכבים את הציבור מלהתפלל בצוותא בבית הכנסת, לקרוא בתורה. הייתה שאלה שבאור זרוע תכף נראה אותה, שהייתה שאלה פרשת אמור, שעיכבו את הקהל מלקרוא את פרשת השבוע, האם לקרוא בשבת הבאה את הפרשה הזו או לא. בתימן לא היה עיכוב קריאה בכלל, כי כולם תמיד היו באים לדין תורה. סליחה? אני אומר שבתימן לא היה עיכוב קריאה בכלל, כי כולם באו לדין תורה, והיה מצב שנשים לא רצו... לא היו סרבנים, מה זה לא? לא היו סרבנים. כן, אז זה לא יהודי בכלל. אין דבר כזה שאין סרבנים. זה היהודי. תמיד. אבל משהו מעניין, שבשלב מסוים היו נשים שלא רצו להגיע, כי המשפט המוסלמי מטיב בזכויות של אנשים. מה עשו? שיפרו את הזכויות של אנשים ועגנו את זה בכתובה, וכתבו בכתובה שזה גם כולל את דיני הגויים. ואז... שאפשר יהיה להידיין גם בדיני הגויים. לא, להידיין בפני בית דין, כי זה יכלול את הזכויות שנמצאות אצל הגויים. ואז בכלל לא היה מצב שהולכו אצל הגויים. נגיע למקורות. כמובן שלא נוכל הרבה מדי לאיים בזה, אבל זה בהחלט מקורות פיקנטיים, בוא נאמר כך. שכדאי לראות ולבחון מהם היסודות שמונחים בדברים האלה. אז ראשית נביא תשובה מהרשב"א, אולי נתחיל, על אף שזה מאוחר יותר, ונגיע מאחר מכן למקור יותר מוקדם. שאלה בשאלות התשובות הרשב"א, חלק ד' סימן נ"ו, שאלת בראובן שנתרעם מחנוך בנו בבית דין שייתן לו מזונותיו, והבן טוען שיש לו בנים שצריך לזונם, יש לו עצמו בנים, הוא לא רוצה לזון את האבא, ועוד שיש לאביו חובות שחייבים לו מכדי מזונותיו, יש לזכותו חובות, והאב טוען שהם מסופקים, החובות מסופקים, או שיקבל או שלא יקבל ויעמוד ברעב עד שלא יוציאם, ויתרע בחנוך בנו ולא ישגיח, וכעס על הבן וינדהו שלא יתפלל בעשרה ולא יזדמן בשלושה, ועל שפם יעטה ועד שייתן לו מזונותיו. הודיעני אם יש לבית דין לחופו ליתן לו מזונותיו או לא, אם לחופה כך. תשובה, לפום
מסקנה דגמרה בקידושים פרק כמה, שורת הדין, אין הבן חייב לזון את אבי משלו, אלא משל האב. דגרסין לנתם, אור עולה רבנה לרבי ירמיה וכולי. ומכל מקום, ממשיך הרשב"א, ראוי הוא הבן לבזותו את אביו, ולתפוס עליו התפילה בבית הכנסת. אלה המילים שבעצם שייכות לענייננו, מה משמעותן, תכף אולי ננסה לבחון. ולתפוס עליו התפילה בבית הכנסת לזון האב משלו, שחייב יהיה הבן, לחייב את הבן כדי להביא את הבן שיזון אותו משלו. הוא ממשיך דגרסינן בירושלמי, וכאן הקשר בין הדברי הרשב"א למקור שרוצים לתלות את מנהג עיכוב התפילה כבר בתלמוד הירושלמי. דגרסין בירושלמי רבי ינאי ורבי יונתן אבו יתבין עתה ברנש ונשקל לרגלות רבי יונתן, בא אחד כשישבו שני החכמים רבי יונתן ורבי ינאי, בא אחד ונשק רגליו של רבי יונתן, אמר לי רבי ינאי, מה טיבו, מה טיבו הוא הבשלים לך מן יומוי, מה איזה טובה עשית לו שהוא חייב לך ואתה בא עכשיו, הוא בא עכשיו לנשק את רגליך. אמר לי, חד זמנה אתה קביל לי על ברי דיזוני, יום אחד בא אליי כדי שאני אביא לכך שהבן יזון אותו. ואמרית לי, ואמרית לי, ואז השבתי לו, אמר רבי יונתן, השבתי לו, זיל צור כנשתה אלווי וביזיתי. אמר לי, למה כפתיני? אמר לי, וחופין, וחופין? אמר לי, ועדיין וכולי. אפילו למד אמר אין קופין, סוגרין עליו בית הכנסת ומבזין אותו. זה דבר שנכון, אבל לנדותו, כמו שעשה ראובן, שנידע את הבן, זה אינו כדין. כלומר, אבל סוגרים עליו בית הכנסת. כלומר, הוא נסמך על מה ש... מה זה סוגרים עליו בבית הכנסת? מה זה סוגרים עליו בבית הכנסת? שנועלים את הדלת ולא נותנים לו להיכנס. כלומר, עד כאן אפשרי. אבל להגיד שיותר מכך, לא ברור שאפשר למנוע, גם לדעת הרשב"א, איך שהבין את דברי הירושלמי, שאפשר למנוע מכל הקהל לא להתפלל בציבור או להימנע מקריאת התורה. אולי כבר עכשיו נעבור לדברי הירושלמי, לדברי הירושלמי במסכת פאה פרק ראשון, פרק ראשון הלכה א', רבי יונתן ורבי ינאי אבו יתבין, עתה חד ברנש ונשק לגלוי דרבי יונתן, זה ראינו קודם אצל הרשב"א, אמר לי רבי ינאי, מה טיבו הווה שלים לך מן יומוי, מה איזה טובה שעשית לו שהוא עכשיו בא לגמול לך, אמר לי, חד זמנה אתה קביל ברדי זוני, אמר לי, אמרית לי, איזיל צעק בקנישתה אלווי ובסיטי. דומה קצת למילים שראינו, התלמוד הירושלמי הוא בעייתי מהרבה בחינות. ראשית מבחינת הגרסה, הגרסאות בירושלמי לא עברו את הביקורת שעבר התלמוד הירושלמי, ולכן גם פסק ההלכה בדרך כלל מעדיפים כידוע את התלמוד הבבלי על פני תלמוד הירושלמי, אלא אם כן דברים שבתלמוד הבבלי לא מופיעה הלכה, ורק בתלמוד הירושלמי, אז כבר הראו שהרמב״ם סומך על דברי הירושלמי גם כן. אבל כשיש סתירה בין הבבלי והירושלמי, אז סומכים יותר על הבבלי, גם כן מהסיבה שהתלמוד הבבלי יותר מאוחר. אבל בוודאי שהלשון של הירושלמי קשה, גם המילים האלה במיוחד נעמוד עליהם, איזיל צעק בי כנישתה, יש גרסה שזיל צוק בי כנישתה, או צור בי כנישתה. צור בי כנישתה זה כמו שאמר הרשב"א, אולי לצרור, לסגור את בית הכנסת, אבל לא יותר מזה. או אולי אפילו פחות, זיל צעק בי כנישתה, לך תצעק בבית הכנסת ותבזה אותו. אולי גם אפשרי ש... כשהוא אומר לו, אזל, זה בני כנישתה, ראשית מיום, לא בהכרח שבכנישתה זה בית כנסת, יכול להיות שבית כנישתה זה מקום שבו מתכנסים. מתכנסים, הציבור מתכנס, הקהל, זה מקום שבו תלך ותצעק כדי להביא לכך שהבן, או צור בכנישתה, תאסוף אנשים ו...
כלומר, כמה פירושים ייתכנו. כלומר, אפשר שהירושלמי הוא מקור למנהג הזה, אבל לא בהכרח. זה נפקמינה, אם זה התחיל במאה ה-11 באשכנז, המנהג הזה, או שאפשר להקדים את זה ב-700 שנה, 800 שנה, לפני המנהג במאה ה-11, להגיד שכבר בתלמוד הירושלמי יש לכך מקור. זו שאלה יותר היסטורית, יותר לבנה של מבנה בית הכנסת בימי התלמוד, ומבנה בית הכנסת בימי בית שני, ומבנה בית הכנסת או מטרותיה של ההתכנסויות של היהודים בבית הכנסת באשכנז או בקהילות ספרד בצפון אפריקה וכדומה. יש כאלה שרוצים לתלות שזה תלוי בהגמוניה, אם היה שלטון מרכזי שבו נעשו הדברים, או שהייתה אוטונומיה יותר לקהילה בודדה, ורצו להגיד שבזה יש הבדל בין קהילות אשכנז למה שהיה בארץ ישראל. ההלכה יודעה יותר אצלנו, זה מה שמובא באור זרוע בחלק שני. מעשה היה בקולוניה, באחד שקבל בשבת הראוי לקרוא פרשת אמור לכהנים, ועיכב את תפילה וקריאת תורה כל היום. כאן יש לנו כבר לא הספקות שהיו לנו בקריאת הירושלמי, מה הפלוש המילים צור בקלישתא. כאן כבר מפורש שעיכב אותו אחד, קבל, בא בקובלנה ועיכב תפילה וקריאת תורה כל היום. וכשהגיע שבת הבאה ציווה רבי אלעזר ברבי שמעון להתחיל בפרשת אמור לכהנים ולקרותה, כלומר לקרוא את מה שהפסידו בשבת הקודמת. וגם בהר סיני הראויה לקרות באותה שנה, באותה שבת, שלא לדלק פעם אחת מן התורה, לפי כי מימות משה רבינו ותיקן לקרות התורה בפרשיותיה להשלמה בכל שנה ושנה וכולי. לכן הוא מסביר רק את ההלכה. יש בעיה בשמיעה? לא, אני מבקש שקט, פשוט מדברים שם. משום שאם כשם שמצווה לומר דבר נשמע, כך מצווה שלא לומר דבר שלא נשמע. זה נשמע. אז באור זרוע אנחנו רואים שכבר ממש עיכבו את התפילה ויקראו את קריאת התורה, והשאלה הייתה לעשות. יש למעשה גם ממקורות יותר קדומים, יש לנו כבר עדויות בתקנות שמייחסים לרבנו גרשום אור הגולה. לרבנו גרשום אור הגולה, אתם יודעים, מייחסים הרבה תקנות, לא לכולם יש סימוכין שבאמת הם משלו. מייחסים לרבנו, שתי התקנות הידועות, לא לגרש אישה בעל כורחה, אלה תקנות ידועות בשם רבנו גרשום, לא ידועות בלבד, אלא שיש סימוכין לאחר שם רבנו גרשום. שאר תקנות, מובאות הרבה תקנות בשם רבנו גרשום, לא כולם יש להם יסוד שהם מרבנו גרשום, ומה עוד שהעדויות על כך הם כ-300 שנה אחרי רבנו גרשום, רק אז אם נזכרות התקנות האלה. מי שירצה לעיין בדברים יראה באנציקלופדיה התלמודית בערך רבנו גרשום אור הגולה וחרם דה רבנו גרשום, שם יש בנספח מובאות מסורות שונות של תקנות שמיוחסות לרבנו גרשום אור הגולה ממקורות שונים. ידוע זה בספר כלבו, בספר פשוט מהרמי רוטנברג בסופו, שם מובאות הרבה תקנות שמיוחסות לרבנו גרשום. בין התקנות האלה יש תקנה אחת שמיוחסת גם כן לרבנו גרשום: אין יכולים הקהל ללכת במקום אחר בצנעה להתפלל בלא ידיעת המחזיק, לא לבטל בשבת אם לא ביטל ג' פעמים, אבל בשביל תקנת הקהל אפילו לכתחילה בשבת. כלומר, זה כבר חילוקים באופנים שבהם מותר לעכב את התפילה. אתה לא יכול לעכב בתפילה בשבת, אלא אם כן כבר עיכבת, ניסית את הדברים האלה בהזדמנויות קודמות של שני וחמישי ושני, רק אז אתה יכול באופן יותר דרסטי לעכב גם את הקריאה ואת התפילה בשבת, אבל לא לפני כן. כך מובא ברבנו גרשום. וגם ולטובת הקובל אין יכולים לקהל ללכת במקום אחר בצנעה, כלומר אם הוא מעכב פה את התפילה אולי ילכו כולם ויתפללו במקום אחר. הוא אומר לא, התקנה אוסרת, כלומר זה מחזק. זה בהבדל ממקרים אחרים שזה אפשר להגיד שזה בדיעבד, שהיו סיטואציות כאלה שעיכבו את התפילה,
באלימות יכול להיות, אבל וההלכה התייחסה גם למקרים האלה. פה החיזוק הוא למעכב שהקהל לא רשאי ללכת למקום אחר להתפלל, וזה נותן משמעות עוד יותר חזקה לדברים האלה. ראשית אני צריך להזכיר ששני מקורות חשובים שנכתבו לאחרונה בשנים האחרונות בנושא הזה, זה מאמר אחד של פרופסור, הזכרתי, מנחם בן ששון, שהיה נשיא אוניברסיטה העברית בירושלים, והוא בקיא בכתבי הגניזה שיש בהם מאות אלפים של פרגמנטים של תעודות חלקיות של דפים שונים מהגניזה, מהם גם נתפרסמו בזמנו כבר לפני על ידי הרב פרופסור שמחה אסף, שהיה חבר, שהיה חוקר גדול בתלמוד וגם היה חבר בית המשפט העליון בירושלים, ושינו את החוק כשמינו אותו כשופט, שינו את החוק שלא צריך שיהיה עורך דין, הוא לא היה עורך דין, וגם משפטאי, ככה כתוב, משפטאי מובהק, גם הוא רשאי להיות חבר בבית המשפט העליון. אז הוא פרסם כמה קבצים של תשובות גאונים שכולם יסודן מן הגניזה הקהירית. בגניזה הקהירית מביא מנחם בן ששון הרבה תשובות שבהם הוא מבקש לפרוך את מה שהיה מקובל עד עכשיו, ובמה שמתבטא גם במאמרו, וזה המאמר השני שרציתי להזכיר, של פרופסור אברהם גרוסמן, שהוא חתם פרס ישראל בהיסטוריה ובקיא בהיסטוריה היהודית של ימי הביניים, שביקש לומר שבזה נבדלים המנהגים, שבאשכנז מבדלים בקהילות ספרד, שהעדויות שיש לנו בעיקר מאשכנז ולא מספרד, והוא בא להוכיח אחרת מקטעי גניזה, ממה שהיה ברמלה ומה שהיה בלוד ועוד דברים, מקומות רבים בגניזה שבפועל עיכבו את הקריאה ועיכבו את התפילה. במקורות שלא קיבלתי, הם שם ושם מובא, אולי תשיגו אחר כך אצל אלה שאחראים מתשובות הגאונים, אסף תשין ב', שם מובאת התשובה ונקרא אותה בקיצור. שאלה ושאלת, מותר לבעל ישראל לעכב התפילה בשבת כדי להוציא דבר המגיע לו מבעל דינו, או כדי להכריח לשב עמו בדין אחרי השבת? ילמדנו רבנו מה הדין בזה. התשובה על זה, כך כתוב, אם עשה זאת בעל התפילה במשך זמן מה, או בפרט עם הנדבר ישראל, בפרט עם הנדבר ישראל, זה לא כל כך ברור, אם הוא נדבר לא ישראל, אם הנדבר הוא, אז מה שייך לעניין הזה, אלא אם כן לחוף את הקהל שגם יכריחו את שאינו ישראל שיעשה את זה. לא אם הוא בא, מי שאינו ישראל הוא לא בא לבית הכנסת, אבל שהם יכריחו אותו גם כן, או כדי לעורר לסייעו כנגד ההוא. הרי זה מותר, ואם יפציר והמשיך למנוע את התפילה, אין לו רשות בכך, וצריך להניע אותו ומתפללים. אבל בעיראק, היינו בבבל, וזו נקודה חשובה שבה רצו לתלות את ההבדל בין אשכנז לספרד, אבל בעיראק אין מכירים את זה, שהרי אין שם הציבור, אין ציבור פיקוח על חוק ומשפט, אלא על בית הדין מוטל דבר זה. כלומר, בעיראק יש סמכות מרכזית של בית דין, והם המכריעים בדברים האלה, ולכן אין מקום לתת לקהל בבית הכנסת שהוא ישפוט את הדבר. זה לא, יש כאלה שרצו להגיד, וזה יש פרופסור גויטין שעסק הרבה בעניין של הקהילות בימי הביניים, הוא רצה להגיד שבזמנו הייתה משמעות לקהל בבית הכנסת מעין סמכות הקהל שבמקרא יש לכך רמזים, וגם במקורות קדומים, שהקהל יש לו כוח של שיפוט. זה דברים שטעונים עדיין ברור בדיוק עם הדברים האלה באמת במבנה כזה. בכל אופן, יסודות לכך יש, משום שבהלכה גם כן יש תשובה ידועה מרבנו גרשום מאור הגולה, שבה מדבר על סמכות הקהל, על ספינה שעבדו דברים והקהל גזר שלהחזיר את האבידה, אף על פי שזה אבידה ששטפה נהר, הקהל גזרו. אומר רבינו גרשום מאור הגולה שכוח הקהל
כוח הקהל הוא ככוח בית הדין הגדול. יותר מזה, בעצם משתקף משם שכוח שבדין הגדול זה בעצם מסמכות הקהל. כלומר, עצם העניין של בית דין הגדול, מי סמכה? נכון שהם גדולים בתורה, אבל הסמכות על הקהל היא נתונה ל... כמו שנאמר ב- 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 לעניין הפקר בדין הפקר בתלמוד, שראשי הקהל, כפי שמובא בנחמיה, ראשי הקהל הם שבכוחם להטיל גזרות על הקהל, והחכמים הם שמייצגים את הקהל, ושמשום כך עשוי גם להם להיות הסמכות הזאת. הדבר הזה גם נוגע למעשה. היום נגיד אם הרבנות הראשית תרצה, וכך היה גם בתקנות שתקנו, בתקנות הרבנות הראשית, שצירפו לכוח של רבנות הראשית גם כן את נציגי הקהל, נציגי המועצות הציבוריות הדתיות וכולי, כמייצגי הקהל, משום שהקהל הוא בעצם בעל הסמכות להפקיע ממון ולקבוע תקנות לקהל, והרבנים יכולים לפסוק הלכה, אבל אין להם את הכוח אלא מכוח הקהל. זה בדרך רמז, זה נושאים כבדים שצריך לעיין בהם, אולי כדאי פעם במיוחד לדון בשאלה הזו של סמכות הקהל. וסמכות הקהל כזו גדולה הייתה, שאנחנו יודעים שאפילו בדיני נפשות יש תקנות קהל שגזר דין מוות, שנגזר על פי תקנות שתקנו הקהל. כלומר, הקהל היה להם בספרד שהייתה אוטונומיה. ידוע שבספרד, בניגוד לאשכנז, השלטונות נתנו לבית הדין סמכות לדון לא רק בדיני נישואין וגירושין, גם בדין הפלילי, בדיני עונשין, נתנו סמכות לקהל לשפוט. אז זה כבר קצת חורג מהנושא שלנו. בכל אופן, ביקשנו לטעום טעימת מה רק בנקודה הזו, שקשורה לשאלה של כוח הבעה וכוח ההפגנה וכוח הבעת הדעה, גם כשהם דברים שלא מקובלים על הכל, אבל לחץ, והלחץ בהיסטוריה היהודית הוא תפס מקום גדול מאוד. כלומר, גם בקהילות שהשתלטו שם אנשים עריצים, עלמים, השתלטו על קהילות, ובמיוחד בא לידי בכלי יקר, מי שיעיין בפירושו של כלי יקר, רבי אפרים מלונצ'יץ', שצבח הרבה על אותם אלה שמשתלטים על הקהל, ושיש צורך שהקהל יתעורר מעצמו. ואם נקשור לפרשת השבוע, הרבי מקוצק אמר שמה זה ויהי בשלח את העם, ויהי בלשון צרה, ויהי, מה הצרה? אחרי כל מה שעשה, אתם צריכים שפרעה ישלח אתכם, והיא בשלח פרעה את העם, הייתם צריכים מעצמכם להביא לכך. אז זה עד כאן להיום, תודה רבה.